לא, אבל בצילום אתה רואה את עמוס עם משקפיים בכניסה לסדרה, ואתה רואה את עמוס בלי משקפיים ביציאה מהסדרה. אני מרים אליו טלפון, אני אומר לו, עמוס, תקשיב, אני יודע איפה הם. הוא אומר, איך אתה יודע? אמרתי לו, זה גששות. אמרתי לו, תחזור ותמצא, תחפש לאט. הוא חזר לכאן ביום שישי אחר כך, שבוע אחרי שהוא איבד אותם, הלך פה לאט ומצא אותם. אבל היה לו קטע מאוד מצומצם לחפש, לא היה לו את כל ה... כן. זה היה מדהים. זרים. יש לי סיפורים מכל טיול מה ישנו פה. כן, חבל. הם מצאו לי משקפיים בתוך השייט בירדן. מצאו קרים על המים? זה כל החור, אי אפשר זה. לא יודעת איך הם מצאו את זה. אתה רואה פתאום, הוא עלה עם היד ככה, עם המשקפיים, לפני שהוא עלה, רגע, היד עם המשקפיים. צבעים? כן. צבעים או צבעים? צבעים לא ראיתי, אבל את הכל של הצבעים. בואו נקווה שצבעים לא נראה.